אני עמיחי שיקלי, אבא של יונתן, נשוי להדס, גר בעמק ישראל, וכיום משמש כראש מכינת תבור. מכינת תבור היא אחת מסדר גודל של 40 מכינות קדם צבאיות שפועלות היום במדינת ישראל, מחציתן במגזר הדתי, ומחציתן מעורבות, חילוניות, זה נקרא המכינות הכלליות. זה בגדול תוכנית של 10 חודשים, שמגיעים אליה אחרי השירות הצבאי. אין בקצה איזושהי תעודה או איזושהי הכשרה, זה משהו די משונה, זאת אומרת, זה לא קיים באף מדינה אחרת בעולם. הרעיון הוא בגדול להכשיר את דור המנהיגות הבא של מדינת ישראל באמצעות בנייה של עומק אינטלקטואלי, של כישורי מנהיגות. המכינות לא מכוונות אל הנושא הצבאי בלבד, ואפשר לומר גם שזה לא הדבר המרכזי, והשם קצת מטעה מכינה קדם צבאית, הרבה חושבים שזה, זה מין איזה קורס הכנה לצהל, אבל ממש לא. העיסוק בצהל הוא חלק משמעותי, אבל זה לא הדבר המרכזי. אני חושב שאם יש משהו שכל ראש מכינה דתי, חילוני, הזאת, כולם יסכימו לזה, שרוצים שהבוגרים שלנו יחיו חיים כלליים. מה זה חיים כלליים? שהם מעמידים במרכז את העשייה שלהם, את טובת החברה, ואיך הם יכולים בעצם לקדם ולשרת אותה. ואיך? זה כל אחד לפי נטייתו וכישוריו. קודם כל הייתי חניך במכינה. והייתי חניך במכינה ששמה מעין ברוך, וזה היה חדש לגמרי. והגיע באיזה בוקר אחד לבית ספר, בחור צעיר ונמרץ, ששמו ארז אשל, והוא החליט שהוא רוצה לשכנע אותנו ללכת למשהו שנקרא מכינה קדם צבאית, שאז בכלל לא היה תופעה כזו. זאת אומרת, זה לא, אתה בכלל לא מבין על מה הוא מדבר, שהוא מדבר מכינה קדם צבאית. אבל איכשהו, אני ועוד כמה חברים חשבנו שהרעיון הזה שלא להתגייס מיד, וכן רגע, לפנות עוד טיפה זמן למשהו אחר, משך אותנו, וככה נכנסנו לתוך השנה הזו. אותו ארז הוא דמות חשובה בסיפור כדי להבין איך נהייתי ראש מכינה, אז הוא היה המדריך. ואז נפרדו דרכנו, אני הלכתי לצבא. את הצבא עשיתי רוב הזמן בגולני, חלפו להם 9 שנות צבא. בתוך הלימודים בצבא היה פרק של 2 במקום שנקרא מלטק, ששם למדתי 2, והיה שם הקורס במשפט בינלאומי שהיה משעמם בצורה יוצאת דופן. זה חייב אותי לחשוב על איך אני מנצל את הזמן, כי זה קורס שלם, זאת אומרת, והיה לי ברור שאני לא יכול כל פעם להמשיך לצייר את אותו ציור, אני חייב לעשות משהו עם הזמן הזה, ואז אמרתי, טוב, מה יקרה אם אני לא אהיה בצבא? מה אני רוצה לעשות? ואז אמרתי, נראה לי שאני רוצה להקים מכינה. וכתבתי תוכנית מסודרת, כל ידעתי שמשפט בינלאומי זה הזמן שלי לתכנון. וככה זה התקדם, וזה עד שבסוף הייתה לי ממש תיקייה עם מה לומדים ומה עושים וכל מיני כאלה, ושמרתי את זה וחשבתי שאני לא אגע בזה לעוד 50 שנה. לא תכננתי בפועל לגשת ולעשות את זה אופרטיבית, סתם כתבתי את זה לתחביב. השתחררתי מהצבא והלכתי ללמוד בתל אביב, ואז אותו ארז מהסיפור הזה, שבדיוק היה אז ראש המכינה של אין פרט, סיפר לי שהגיע אליו ראש עיריית נצרת עילית, ושהם רוצים להקים מכינה בנצרת עילית. אז אמרתי, או, זה הצעה מעניינת, כי נראה לי שהכנתי משהו, ובמקרה הכינותי מראש, ואז הדבר אחד הכי משעשעים, פשוט פתחתי את הקובץ הזה, והתחלתי לפעול לפי זה, ולהתחיל להקים את מה שכתבתי בקורס משפט בינלאומי. קודם כל לא המצאנו שום דבר חדש, אנחנו לא מחזיקים את עצמנו שפיתחנו איזשהו משהו מיוחד, אנחנו ממשיכים על איזשהו מסלול שכבר התחיל, שאני חושב שיהיה נכון להגדיר אותו כציונות רוחנית, וזה מחובר מאוד לתפיסות של ביאליק, לתפיסות של אחד העם. אני חושב שיש גם אנשים שהם לא מגיעים מתחום הרוח, אבל שבאופן שבו הם כתבו, התבטאו, פעלו, זה אורח חייהם, הוא מבטא גם כן את הגישה הזו, זה ברל, זה יגאל אלון, אלה אנשים שאתה יכול לבוא ולומר, שהם באים ואומרים את הדבר הבא, מדינת הלכה ודאי שלא, זה צריך לבוא ממקום של בחירה ושל חופש, והיסוד של חופש הוא יסוד שאי אפשר לוותר עליו. אבל עם ככל העמים לא רוצים. אנחנו לא רוצים להיות עם ככל העמים. אנחנו רוצים להיות אנחנו. ולהיות אנחנו זה להיות יהודים. ולהיות יהודים זה אומר ללמוד תורה. אז שבת ברור, ולימוד תורה ברור. ואני חושב שזה איזה מין מסע כזה, מה ברור? כאילו,
ואני חושב שאם תצמח כאן במדינת ישראל תרבות, חיה, תוססת, אני חושב שזה קורה במידה מסוימת, גם הרעיון הזה הוא חלק בעצם איזושהי התרחשות, והדבר הזה יתפוס חיות, זה לא יהיה איזשהו מאובן, זה יתחיל לתפוס חיות, אז אני חושב שזה יקרין מאוד על איזה סוג, על איזה סוג חברה תיבנה ותתפתח כאן, ואנחנו בסך הכל רואים את עצמנו כעוד איזה שחקן במגרש שדוחף למקום הזה שבו תהיה מדינה שהיהדות בה היא חיה, היא לא מתה. זה לא מאובן, אלא זה משהו חי. אני חושב שגם ההגדרות של דתי חילוני זה אחד הדברים גם כן ש... זה מתחיל להיות פחות רלוונטי, זאת אומרת, מתחילים להיות פה כל מיני דברים שכאילו לא נופלים לשום הגדרה. יותר ויותר אנשים כאילו הם יגידו לך, שמה, אני לא דתי ואני גם לא חילוני, אני יכול לומר על עצמי, אני לא מגדיר את עצמי דתי, אני לא מגדיר את עצמי חילוני, אני מגדיר את עצמי יהודי. אני חושב שככה גם העם הגדיר את עצמו הרבה מאוד שנים, הוא לא היה צריך את התוספות האלה, והתוספות האלה רק עושות לנו רע. ואני חושב שלשם אנחנו הולכים, אנחנו רוצים יהודים, רוצים יהודים, יהודים. הוא יודע לפתוח דף גמרא, והוא יודע לפתוח ספר תניא, והוא יודע מי זה רמב״ם, והוא יודע מי זה החסידות, ושבת בשבילו זה איזשהו מופע בשבוע שהוא חשוב לו, זה שיוכל לפנות רגע פנימה, למשפחה שלו, לעצמו, להקשיב, להתכוונן. אני חושב ששבת היום היא מעולם לא הייתה יותר רלוונטית לאנושות. כזאת הצפה של נתונים, כזאת הצפה של... רחש, בחש, וכל המכשירים האלה שעוטפים אותך 24-7, והיכולת להתנתק מזה, אני חושב שזה צורך של בן אדם, היום אומרים מיינדפולנס, מיינדפולנס, מה זה מיינדפולנס? חבר'ה, המציאו את הפטנט הזה לפני בערך 3,000 שנה. מיינדפולנס, זה שיטה שלנו. שבת. הרצל, בזל, הקונגרס של העם היהודי, הפעם הראשונה, נושא דברים והוא מגדיר את הציונות. זאת אומרת, מנהיג התנועה הציונית מגדיר את התנועה בהקונגרס, וזה המנהיג, והוא אומר את הדבר הבא, הציונות היא שיבתנו אל היהדות, לפני שיבתנו אל ארץ היהודים. אז הרצל ידע, שאם לא יהיה איזשהו מענה בצד הרוחני, הציונות לא תוכל להתרומם. זאת אומרת, הציונות היא קודם כל, תנועה שהיא תנועה רוחנית, זו לא תנועה שהיא מסתכמת בלהקים איזושהי מדינה תמיקלט עבור יהודים. אבל אז כשאתה קורא את הספרים, את אלטנוילנד או מדינת היהודים, העיסוק באותו משפט שמגדיר את הציונות הוא כמעט ולא עוסק בזה. לא כי הוא לא רצה, אלא כי אני חושב שזה היה קצת למעלה מכוחו. מכיוון שהוא פשוט לא הכיר כמעט שום דבר, וזה היה נורא קשה לגשת לאיך עכשיו... לוקחים את העניין הזה שהוא הבין שהוא חסר, ואיך מטמיעים את זה בתוך התנועה. למולו היה את אחד העם, שהבין שזה אתגר שהוא הרבה יותר מסובך לעם היהודי, מאשר האתגר של הקמת המדינה, הוא הרבה יותר מסובך, כי הוא הרבה יותר מופשט. אחד העם, מה שהוא לא הבין, זה ש... ופה הרצל עקף אותו והציל את העם היהודי, זה שהרצל ראה לפניו, הוא אומר... ענפים רבים יקטו, יגדו מן העץ, אבל הגזע יישאר. הוא ראה את השואה. וזה היה הפרדוקס של הרצל. כדי לפתור את האתגר היהודי, יידרש המון המון זמן, הוא גם לא יודע בדיוק איך לעשות את זה. הוא ידע רק לגשת לנושא של בעצם איך אנחנו מחלצים את היהדות מאירופה. ואחד העם כל הזמן התעקש על הנושא הרוחני. והטיח בהרצל שאם לא נפתור את בעיית היהדות, אז הוא צדק. רק שהזמן שבו צריך להתעסק במה שאחד העם דיבר עליו זה עכשיו, ולא אז. זאת אומרת, הוא אמר דברים נכונים, אבל הם נכונים בעיקר אלינו היום. אם נסכם את אחד העם, אז יש לו את האמירה הזאת, אם כל מה שאנחנו רוצים לייצר פה, זו קולוניה אירופית באסיה, למה שנאבד את זמננו בלימוד אותה שפת עבר, שאין לה עוד עתיד? וזה פשוט אמירה נבואית, כי במידה רבה, ועכשיו אני אהיה פה פחות... פוליטיקלי קורקט. יש לנו היום דור צעיר, בעיקר אני מדבר אצלנו בציבור הלא דתי, שהוא אמריקאי ששפתו עברית. יש ניגון בערב שישי שהולך צמה צמה נפשי. אני חושב שאנשים צמאים. לאנשים יש נשמה, והיא לא חלק מהקוריקולום.
אבל העיסוק בנשמה ובמהות, ובמה זה להיות, להיות בני אדם, זה משהו שכמעט ולא נוגעים בו, אבל אני חושב שזה בעצם יהדות, לכן זה כל כך, ואני חושב שאנשים מאוד מאוד צמאים, מאוד מאוד צמאים. באופן כולל, אני חושב שיש איזושהי נקודת על חזור, שבה אנשים לא באים, ומתל אביב מעט באים למכינות. אני חושב שרוב החבר'ה שכן בוחרים ללכת אל העולם הזה של המכינות, חבר'ה שכן, יש שם איזשהו משהו, אבל זה ככה, נקרא לזה גחלים של סוף המנגל. זה הגחלים לא חשות, זה לא בדיוק הביטוי. ואני חושב שהתפקיד שלנו פשוט לעשות פו. התפקיד פשוט. אבל אם אין את החיות הזו בגחלים, זאת אומרת, יכול להיות שאיחרת, וכאילו, תצטרך פה עכשיו משהו אחר. אני באופן אישי לומד בישיבה פעם בשבוע. יש לי סדר. אני לומד בעצמי. אני חושב שזה מאוד חשוב, אם אתה רוצה ללמד מישהו, שתלמד בעצמך גם תוך כדי זה. זה איזשהו אורח חיים, זה לא... ולפנות איזה זמן זה משהו מאוד חשוב. וזה בטח לא מפחיד אותי שמישהו ילך וילמד בישיבה, וזה גם לא יעד. זאת אומרת, אין לי יעד שמישהו ילך וילמד בישיבה, ואם מישהו ילך וילמד בישיבה, אז אני לא אראה בזה בעיה. בערבי הורים יש לפעמים דיבייטים מאוד סוערים עם הורים, שרואים את הלוז, ופתאום את כל הנושא של יהדות, שזה כל כך משמעותי וזה, ומה פתאום, אתם תחזירו לי את הילד בתשובה, אתם פה, אתם שם, מתחילים ויכוחים. ומה שאנחנו תמיד אומרים הוא שאנחנו יהודים, וזאת התרבות שלנו, ושאין לנו מנדט להיות אנלפבטים בתרבות היהודית, ושמי שכל כך מפחד שהוא ימצא איזה אמת במקום אחר, סימן שהנתיב שהוא בחר בו בחיים הוא מאוד לא בטוח בו. אם אתה כל כך בטוח שאתה על המסלול, אז מה הבעיה? מה הבעיה? אם אתה כזה סגור על עצמך, וחינכת את הילד 18 שנה לתפארת מדינת ישראל. לא מזמן פגשתי ספר בהוצאת משרד הביטחון, ויש לו את אותו ציטוט, את אותו נאום פתיחה של הרצל בקונגרס, והמשפט שמופיע בכל הכתבים האקדמיים וגם בשפות אחרות, על הציונות ישיבתנו ליהדות, הופיע שם טיפה אחרת. כתוב היה, הציונות ישיבתנו אל הישראליות, עוד לפני ישיבתנו לארץ ישראל. וזה כל הסיפור. אין שום דבר שקושר ביני לבין אדם במאה שערים, לבין היהודי בניו יורק, בין שהוא חרדי או בין שהוא לא חרדי, ובין המתנחל על הגבעה או המתנחל לייט מקרני שומרון, הדבר היחידי שהוא בעצם שוזר את כל החוטים האלה זה אותיות. אותיות בעברית, וככל שאנחנו מרחיבים את הבסיס, אז בעצם אנחנו מחזקים את היסודות שהופכים אותנו לעם אחד. המושג הזה ישראלי הפך להיות מושג בעייתי, מכיוון שבעצם שמתו ממנו את אותה נקודה יהודית, וניסו פה לבנות פה איזשהו משהו אחר, אנחנו חצופים, אנחנו, יש לנו פלאפל, אוהבים את אריק איינשטיין. אם עם ישראל והעם הישראלי ימצאו את היכולת לשלב ידיים, אז אנחנו מסודרים. אבל אם לא, זה סוף הציונות. היום אני באופן אישי לא מפריד בין המושג ציונות לבין המושג יהדות. יש איזשהו טקסט מדהים שפגשתי באיזה ביקור בבית השיטה. הייתה לי שם שיחה עם חבר'ה מבוגרים. אחרי ניגשתי בעירת כבוד לשבת עם ותיקי בית השיטה, עם היישוב הזה וכל מה שהוא מסמל וכל מה שהוא עבר. ובסוף השיחה ניגשה לה איזו... זה היה אח, אני חושב, של בחור בשם יוחאי גלעד, שבגיל 34 נקרא למילואים כטנקיסט בסיני, היה אבא כבר לילדה בשם תמר, והוא נהרג שם בקרבות, האיש היה מחנך, והוא כתב מין יומן כזה, ויש לו מכתב מהתקופה שהוא בדיוק סיים את התיכון, והמכתב הזה נקרא באר חתומה. מכתב פשוט מטלטל ברמות אחרות, והוא פותח את המכתב ואומר, מה יש בי
שהוא עונה להגדרה נפש יהודי. הוא כאילו מסתכל, אני כבר 12 שנה בתוך המערכת. מה המושג הזה נפש יהודי? מה יש בתוכו מבחינת תוכן? אז הוא אומר, לא נותר לי לסכם ולומר, אלא מעט מאוד, מעט מאוד. ואז הוא ממשיך ואומר, אני חושב, סבא וסבתא, שעשיתם מהפכה גדולה מדי. והמושג הזה, מהפכה גדולה מדי, הוא בינגו. כי זה בדיוק מה שקרה. הוא אומר, מה, שום דבר לא מצאתם שאפשר, הכל לא רלוונטי, הכל רע, זה, אין לנו שום מה לעשות עם הנושא היהודי. ואז הוא מתאר את היהדות, והוא אומר, היהדות היא אותה בערך חתומה. לקחו מעיין חיים, ואתמו אותו בבטון, ולנו לא נתתם גישה, חסמתם לנו את הדרך. עכשיו, החסימה הזאת, זה פשוט קטע, רצף מסירה של דורות על גבי דורות על גבי דורות, ואותם אמריקאים ששפתם עברית, זה תוצאה של מה קורה כשבעצם המשחק חבילה עוברת, שאנחנו משחקים 3,000 שנה, מישהו החליט שהוא לא משחק. וזה בעצם האתגר, אני חושב, אחד הכי גדולים של העם היהודי היום. פחות או יותר לפני שנה, התוודעתי אל יהודי בשם הלל צייטלין. משהו לא מהעולם הזה. ודובר בבחור ששנותיו כצעיר היה מהפכן, מאוד מחובר לסוציאליזם, אנרכיסט כזה, עם שערות ארוכות, ולאט לאט מצא את דרכו חזרה אל חק היהדות, הפך להיות מוביל של איזשהו זרם חסידי, נקלע לתוך המציאות של שנות ה-30 בפולין, היה בגטו ורשה, ובסוף דרכו הוא מובל לטרבלינקה, כשמתואר שהוא בעצם עם התפילין והתלית וספר זוהר בידיו, והאיש הזה גם מסתבר היה מורה של יצחק שדה. אני לא יודע בדיוק מתי, וזה לא חקרתי מספיק את ההיסטוריה, אני לא מומחה להלל צייטלין, והוא כותב לו מכתב שזה וואו, המכתב הזה. הוא אומר לו, אני מתגעגע ללשבת וללמוד איתך ספר טניה ופה ושם, והוא אומר לו, ואני לומד שאתם עסוקים בבניין הארץ, יצחק שדה, גדוד העבודה, זה... הוא אומר, תזכרו שחוץ מלבנות את הבניין הממשי, צריך לבנות עוד בניין, בניין בלב, לבנות את הנשמה. אל תשכחו את זה. הוא היה תלמיד חכם לא רק במה שקשור ביהדות, הוא היה תלמיד חכם מופלג בפילוסופיה ובתרבות מערב, והחלת לדבר איתו על הכל. פעם נתתי לחניכים דוגמה לאיך מסורת פועלת. קודם כל, מסורת זה מלשון מסירה, תמסור. אם אתה לא מוסר, אין מסורת, כן? זה דבר אחד פשוט. דבר שאני אמרתי, המסורת נועדה להעביר בעצם ערכים, מטען ערכי, אבל לבן אדם הוא יצור מוגבל. כולנו. והוא קשה לו להבין משהו מופשט, אמורפי שכזה שמרחף בחלל האוויר, אז הוא צריך מסורת. המסורת זה סמל, נותנת סמלים, שהם מבטאים כל מיני ערכים. מנרות שבת, לקידוש, לאלף ואחד דברים. זו מערכת סמלים שאמורים להזכיר לנו איזשהו עולם ערכי. אז אמרתי להם, תראו, זה כמו מים. אם המים הם הערכים, ועכשיו ניתן, תעמדו פה בעיגול, כל אחד ישים בידיים שלו, נשים מים בידיים של אחד מכם, ואז נבקש ממנו להריץ את זה במעגל. בתוך 4-5, אין מים. אבל אם ניקח בקבוק, כסמל המסורת, נשים את המים בתוכו ונעביר, הוא רץ את כל הדרך, זאת המסורת, זה מין איזשהו קנקן, שהוא מחזיק את המים האלה שישארו לאורך כל הדרך. ואני חושב שיש בשורה בציבור של יוצאי עדות המזרח. וזו הבשורה של המסורת והמסורתיות. היום זה כמעט נהפך למילת גנאי, מסורת, אופ, אני אוהד ביתר, ימני קיצוני פשיסט, ואז זה חוסם, זה כמו בלוק, אנשים לא יגידו שהם מסורתיים, כי זה נתפס עם המזרחיים, והמזרחיים זה לא הדבר הנכון, כמובן אם אתה באריסטוקרטיה, או רוצה להיות באריסטוקרטיה, אפילו מזרחיים ברוכים מהמזרחיות שלהם בכל מיני איזה. מה שמעניין אותי זה כן, זה שהם הצליחו בתוך העולם של עדות המזרח,
שאני גם מגיע מתוכו במובן מסוים, גדלתי בבית טוניסאי, אז היהדות היא מאוד נוכחת, ולא צריך להיות איזה יהודי אדוק, ולא איזה חילוני רדיקלי, ופשוט יהודים עושים קידוש, הולכים לבית כנסת, אחר כך יכולים לראות חדשות וסרט, וזה לא מפריע לאף אחד, זה לא נראה מוזר לאף אחד. אז קודם כל, אני חושב שאחד הדברים שבאמת דוחפים את החבר'ה לבוא אל עולם המכינות הקדם צבאיות, בוודאי לשנות השירות, זה הנושא של הרצון לעשות איזשהו משהו משמעותי. וכיוון שאנחנו חברה טובה, בסופו של דבר, וחברה בריאה, נכון, אנחנו צריכים שלנו אתגרים רוחניים כבדים, אבל אנחנו חברה טובה, גם מותר לומר. והנוער שלנו הוא נוער טוב, אנשים טובים, אנשים מתוקים שרוצים לעשות טוב, ורוצים לעשות משהו משמעותי עם החיים שלהם, והם רואים בעשייה החברתית, הם מזהים את זה כמשהו משמעותי. כי ככה חינכו אותם. זה לא שאנשים מגיעים למכינה וזהו. הם הגיעו אלינו, הם היו על הפנים, אנחנו הערנו את חייהם. זה פשוט קשקוש מוחלט. הגיע הנוער הטוב ביותר שיש למדינת ישראל, ערכי, חבל על הזמן. זה הנוער. והם מגיעים עם הרצון ועם הכוונה ועם הלב במקום הנכון. הלב שלהם לא עזזנו אותו אינץ' ימינה ושמאלה. ממש לא. והם רוצים. הם רוצים לעשות, וכמה שיותר, ויש כאלה שיגידו, אני אפילו לא מוכן ללכת למכינה, אני רוצה רק להתנדב ורק לתת. מה שקורה, ומה שאנחנו מאוד מאוד מקפידים לעשות בתוך עולם העשייה החברתית שלנו, זה לעשות המון שיתופי פעולה, כי בסוף יש אין סוף עמותות וארגונים, ויש כאלה שהם פשוט מעולים, מעולים שבמעולים, ועושים הרבה מאוד שטאפים, אם זה עם אחריי, ועם כנפיים של קרמבו, ועם חוגי סיור, ועם הרווחה בעירייה, ופשוט הם מתפצלים לצוותים קטנים, כל צוות כזה בעצם מגלגל משימה, יש חבר'ה שהקימו את הסניף של קרמבו, וחבר'ה שהקימו חוגי סיור, חבר'ה שהשתלבו כמדריכים באחריי, וחבר'ה שעובדים ברווחה, וביחד אנחנו בסופו של דבר נוגעים ב-300 בני נוער מדי שבוע, ומשפיעים עליהם ועל עולמם, ואני חושב שההישג שאנחנו הכי גאים בו, זה על איך בעצם כל נושא השנות שירות מכינות התחיל לתפוס תאוצה בקרב נוער בתוך נצרת עילית. המשחק עובד ככה. ככל שאתה מתקדם לכיוון המרכז, ודאי לעיר תל אביב, אתה יותר בפריפריה. וככל שאתה בסולמות סוציו-אקונומיים גבוהים יותר, אתה בעצם גם כן מתרחק. ממה אנחנו מתרחקים? פריפריה זה בעצם מרחק מאיזושהי נקודה מסוימת. אז מה המרחק מהנקודה היהודית? מה המרחק מהנקודה הציונית? היום במדינת ישראל, דווקא באזורים המבוססים, דווקא במרכז הארץ, דווקא שמה, הנושא היהודי, הנושא הציוני, הוא נמצא בנקודת האתגר היותר משמעותית. אליטה היום במדינת ישראל לא השתנתה יותר מדי ממה שהיה בעבר. כמובן, היו תהליכים כאלה ואחרים, אבל בגדול, אם אתה מגיע מבית מבוסס, ואם זכית להשכלה כמו שצריך, וזה לרוב ביישובים מבוססים, ביישובים מבוססים הם לרוב המרכז, אז ודאי שהיכולת שלך להגיע לעמדות מפתח, בתקשורת, במשפט, בכלכלה, בכל מקום כזה, אין מה לעשות, זה לא אותו דבר. מי שלמד בתיכון הדרים בעוד השרון, ומי שלמד במקיף לא יודע מה, במצפה רמון, דינם לא שווה. יכול להיות שבפוטנציאל הם אותו דבר. אבל הסיכוי שלהם להתברג בעמדות מפתח במדינת ישראל, הוא לא סיכוי שווה, גם אם עד מחרתיים פה יספרו לי שזה המצב. האליטה היא הפריפריה. היא זו שיש לה הנוער המנותק של עם ישראל, זה הנוער האיכותי, זה אותו הנוער. הוא מנותק והוא בסיכון. הוא הנוער בסיכון, הוא בסיכון להפסיק להיות יהודי. זה הסיכון, שזה פשוט לא ידבר אליו. אתה שואל היום, חבר'ה שמגיעים למכינה, אנחנו עושים היום שאלונים בדבר הזה, וממש בודקים את זה. למה אתה חי כאן בארץ? מה זה בשבילך ארץ ישראל? לא יודע, נולדתי פה. סוף. מה זה בשבילך ספר יהודי משמעותי? אם מישהו אומר תנך, אתה יודע, זה כאילו, בזה זה נגמר. מה שתמיד אומר לתלמידים זה דבר כזה, תראו, היה פה איזה פרויקט להקים מדינה לעם היהודי, מדינה שתהיה מדינה יהודית. אבל אם היהודים יחליטו שיהדות כבר לא מעניינת אותם, אז במתמטיקה, כן? זאת אומרת, מאוד פשוט. אז אין צורך במדינה יהודית. פשוט אין צורך בדבר הזה, אין צורך בפרויקט. אפשר להרוס את המזוודות וללכת. מה שקורה בתבור ומה שקורה בעוד הרבה מאוד גופים, פה, באלמה, במכינות אחרות, המגמה היא מגמה אחרת,
ואני חושב שבסופו של דבר אנחנו נמצאים על איזשהו מסלול של תיקון, שאני מקווה שאנחנו נרוץ יותר מהר משהאתגרים שלנו רצים, ונעקוף אותם בדרך. אנחנו גם בחרנו כמוטו למכינה את המשפט אמור מעט ועשה הרבה, מתוך מסכת אבות, שבעינינו באמת, וזה מתחבר לנקודה היהודית, אחד המצוות היותר יפות בעיניי ביהדות זו מצוות הנחת תפילין. שאני אעשה ספוילר, אני לא מניח תפילין, אבל זה כי אני אצלה נראה לי יותר מאשר אני, וזה ממש מצווה יפה. שהיא באה ואומרת את המצווה שבעצם זה יפה, כן? שאתה חושב על זה. וזה יפה שהלב שלך במקום הנכון. אבל אם זה לא מגיע לידיים, זה לא שווה שום דבר.